איזה חמוד, בוא חמודי. בוא חמודי, בוא. איזה יופי, איזה חתיך, יואו. תביאו את הפיתיונות, תאכילו אותו. הנה. יוני, זוז עכשיו, יוני, תן לי רגע. יוני, זוז. איזה חמוד. איזה חמוד, יואו. יוני, זוז רגע. יואו, אני רוצה לתת אותו. נו, רגע, יוני. הוא יחזור, הוא משחק איתנו. הנה. בוא חמודי, בוא איזה יפה הוא, יואו. אתה מסריט אותו, עידן? כן, איזה יפה. מי חתיך? מי? בוא. הוא אכל אותו, היינו, קצת שם למטה. בוא. למה, בוא, הוא מתבייש? בוא. איזה חמוד, יאו, איזה חתיך. בוא. כל רגע אתה תזוז, בוא. איזה ענק. איזה יפה, תראה איזה חמוד. אני אתן לו גם את הסמבורי השני. תן לו, נו. אנחנו לא תגיעים עוד היום. איזה חמוד. וואי, זוז רגע, תן לי. הנה. אני רוצה לדעת. איזה יופי. וואי, זוז. הוא משחק עם זה בטח. איזה גודל הוא, יואו. אתה מסריט? כן, הוא ענק. אתה עושה הסרטה ממש? כן. בוא. איזה יפה. בוא חמודי. יאללה. אני מתלטף אותה. וואי, זוז. בוא אליי, בוא. אני רוצה לדעת. איזה חמוד, בוא. בוא אליי. בוא. איזה חמוד, יואו. אני לא מצליח, אי אפשר להגיע אליו, נכון? בוא אליי, בוא. בוא כפרה, בוא חמוד, בוא. איזה יופי, יואו. כזה דבר בחיים שלי לא ראיתי. עוד ככה קרוב, תסתכל, מה זה? לראות אותו. בוא. בוא חמודי, בוא. בוא אליי, בוא. שקד, את דוחפת אותי למים. בוא, תן נשיקה, בוא. הוא כאילו בא בכוונה מניאק, אה? אני בקושי מצליח, אני. לא, הוא לא אוכל את זה. תראה איזה חמוד, יואו. הוא אוכל רק חיים, אה? הלוקוס היה לו טעים, אה? בוא חמודי, בוא. איזה יפה. תקשיב, אני לא מגיע אליו. תיזהרו. יואו, בחיים שלנו לא ראיתי. בוא. יאה. איזה חמוד, בוא. יאה. אני הייתי קופץ איתך למים אם היה קיץ עכשיו. אני מוכן לקפוץ איתו, אבל אני לא קופץ לבד. בוא. איזה גדול הוא. יואו, רואי, תיזהר, זוז. תנו לי רגע, שקידי, תני לי. בוא. בוא דולפיני חמודי. תן לו אותי. נו די, יוני, אתה עולה עליי, נו מה יש לך? נו, עזוב. מה זוז? בסדר, אבל למה הוא עולה עליי? יאללה. בוא. אתה יושב עליי כאילו? עכשיו אם לא היית זז הוא היה בא פה. בוא אלינו. תישאר איפה שאתה. יואו, תנו לי להסריט אותו רגע שאני מלטף אותו. עידן, אתה לא תגיע אליו, הוא לא ייתן לנו שום דבר. תביא את הסבידה משם אולי. מסריט עידן. כן. שנייה, אני מביא לו את הסבידה. יוני, תיגע, יוני. לא, תן לי סנק. איך אני יכול לגעת? אני מסריט. בוא אליי, בוא. יוני, אתה רוצה להסריט אותו? איזה עיניים טובות יש לו, עכשיו אתה תיגע. יש לו עיניים עייפות. תיגע. בוא אלינו, בוא. נו, יוני. בוא אלינו, בוא. נו, יואו. רגע, הוא יבוא עוד פעם. הנה, הולך לראות אותם. הוא עליכם. תיזהרו עם המנוע. איפה הוא? הוא הולך סביבם שם. איזה יופי. הנה, הוא בא לפה, הוא בא. הוא בא איפה? אני לא רואה אותו. כן, הנה, איפה? הנה. בוא אלינו, בוא. איזה חמוד, יאללה, איזה... אתה בא לך לקפוץ איתי אבא, בבקשה. מה תיגע, פתאום? אני אתפוס ברגל, תיגע. הוא יברח. ציפי, אני מפחד. בוא אליי, איזה איפה הוא שוכב? בוא לפה. אמא, לא מגיע. אני נגעתי שהייתי בהיריון בעידן. כן, זוכרת שהוא בא אלינו בזה, בחוף? איפה? איפה? הם קופצים. להמשיך להסריט?
עכשיו תעשה 5. גם תמונה. לא, עזוב, שלא תמלא את כל המסך. לא, יש לי 5 דקות ויש לך עוד מקום. בוא אליי, נו, בוא. בוא, חמודי, בוא. אוי, תן לו ריתוק. הנה, איזה חמוד. לא נותן, הוא שומר על מרחק מסוים. אבל הוא מתקרב, הוא תופס ביטחון לאט לאט. יאללה, תן לי גם מקום טיפה. כל הכבוד, הנה, בוא. אני אתלטף אותו. תביא לו את זה, רועי. תביא לו את הסבידה מפה, יאללה. יאללה, נהנה, נו. אולי... לא, אני נותן לו סבידה. נו, ראי זוז! תביא לי רגע, אני צריך להסריט אותו. תיגע כבר, תיגע פחדן, תיגע. בוא, הוא שומע את הרחם של הסבידה. בוא, חמודי, בוא. אתה רוצה לגעת בו? תן לו. כן. תן לו. כך. איזה חמוד. יואו, איזה חמוד. חבר'ה, אי אפשר. כולכם בסוף מתקיים. זוז, רועי. לא, אני מוציא את החכה. שנוכל ללכת אותה. לא, אל תיגע בחכה. זה הירידן שלא תיפול לך. די, אבל יש לך פה עוד יהיה מקום, מה בוא? לא, אני מפחד שתיפול לך בסוף למים. לא. אתה רוצה להפסיק? בוא. טוב, אני מפסיק את ה10, אבא. אני מפסיק את ה10.